אולי כן שינית שחמט, פסטיבל גדול מאוד הולך להיות בירושלים, וכל פעם לאביב בושינסקי, יושב ראש איגוד, האיגוד הישראלי בשחמט, וגם למיכאל קנן, אלוף ירושלים בשחמט, עד כיתה ג' שלום, מי נוסח? מה קורה פה? אביב, תרגם לי את מה שאני רואה, כי אני קצת חלשה. המשחק רציני מאוד, מלחם משחק יפה מאוד, אנחנו כרגע באמצע המשחק כבר. וגיל, ובכן נעשה לתפוס לי פה את המלך, אבל... אני רק פה בפינה, אני רק פה. כן, אבל לא נראה לי שהוא יצליח הפעם, נכון? שקד, מה אתה אומר? כן. לבן נולד. נכון. נכנתי לשים אותו פה. נכון, פס לבן היה עוזר לך. תגיד, מיכל, אני יכולה לדבר לך תוך כדי השחמט, או שנעשה רגע הפסקה במשחק? נעשה רגע. אוקיי, תודה. אז אמרת, אתה בן שבע? כן. וכמה זמן אתה פה משחק שחמט? תשע. שנתיים כבר. מגיל חמש. נכון. מי לימד אותך? אבא וסבא. כי הם משחקים בבית הרבה? כן. ומה, התעניינת בזה? לא, התעניינתי. כן. לא. זה קל ללמוד שחמט? לא כל כך. יש הרבה כללים, כל אחד מותר לו ללכת בצורה שונה, נכון? ואיך הבנת פתאום שאתה, בוא נראה לי דווקא די טוב בזה, בוא נתחיל להתחרות גם עם אנשים אחרים, אולי גם עם גדולים. אני הולכת לחוג של אלון, והתאפקתי והיה לי שיעורים. עד שהלכתי לכל מיני תחרויות. עד שהגעתי לתחרויות. אתה מתרגש לתחרויות? לפעמים. כן, ואתה משחק רק נגד ילדים? רק בתחרויות? בכלל. לא. גם מול מבוגרים, נכון? כן. ואתה מנצח אותם לפעמים? כן. אתם נותנים לך לנצח? לא. לא נותנים לך לנצח. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. זה הרבה יותר עניין של כבוד, אתה אומר. וזכית בפרסים כבר? כן. עם זה? שתי גביעים של מקום ראשון. שתי מדליות של מקום ראשון, ושלוש מדליות של מקום שני. וואו, איפה אתה שם את כל הגביעים והמדליות האלה? בארון. יש לך ארון מיוחד כבר? כן. יש שם עוד מקום? אתה מתכוון להמשיך להביא מדליות הביתה? כן. כן. אתה רוצה להיות אלוף העולם? כן. כן, כן. אתה הולך לקחת חלק בפסטיבל הזה בירושלים? אתה רוצה לשחק שם, הבנתי שהיו הולכים להיות אולי... כמה מאות אנשים שהולכים להגיע לפסטיבל, רוצה להיכנס להם ראש בראש? רוצח אותם בשחמט? כן. מתאים לך, אה? מתאים לך, אוקיי. הוא עושה משחק מעניין, אתה משחק סימולטני, נכון? הוא משחק נגד מספר רב של אנשים, בו זמנית. זאת אומרת, לא רק כמו שאנחנו משחקים פה אחד נגד השני, יהיו סביבו עוד שורה של אנשים, ונראה אם... אז למה היית ילד מין ילד פלא כזה בשחמט? כן. מתי אתה התחלת לשחק? בגיל 4.5, והשתתפתי אותו דבר. האבא ואח שלי, השתתפתי בתחרויות, אבל מהר מאוד, אני בעצמי הבנתי שאני לא כזה פלא, ועזבתי את התחום, אבל אני מנסה לקדם אותו כי זה... ועברת לכדורגל. עשיתי ענפי ספורט אחרים. לא, גם היום. היום כדורגל. גם כדורגל וגם שחמט, זה הולך ביחד, יש דברים דומים? דבר ראשון כן, יש פה, אני חושב, כמובן הריכוז והתחרותיות והרצון להגיע להישגים, ובשך יש הרבה מה ללמוד והרבה מה להתאמן, והייתה לי חוויה, יש במכבי תל אביב שחקן ממוצא ארמני בשם יבוריאן, והארמנים טובים מאוד משחמט, ויצא לי לשחק איתו, והוא שבר את כל הסטיגמות של כדורגלן, שסוגלת להשחק כדורגל, נכון? כן, ולכן אני חושב שבכלל הגיע הזמן שאנשים יבינו שלהיות שחמטאי, אתה לא יכול להיות גאון גדול, ואני חושב שאני דוגמה חיה לזה. ואתה גם לא חייב להיות רוסי. ואני גם דוגמה לזה, וגם אתה דוגמה לזה, נכון. אז אני חושב שזה היופי בזה, ומה שעשה ראש עירי. ובכל זאת, הנהירה ההמונית, העממית, זה לשבת במשחק שבת. נכון, אבל ואני שמרתי מגיבי, שזה הכל תלוי מה מחנכים. יש בזה משהו אמוציונלי, רק יש לנו זריקת הקוביות, כל הלחץ, בחץ הזה. או גם כן, אני כילד, כשהייתי מפסיד, או עמדתי להפסיד, פשוט העפתי את הכלים, והייתי מאוד מאוד אמוציונלי. אפשרת לעשות את זה גם אחר כך שיעצת לכל מיני מנהיגים שלנו? לשבור את הכלים? כן. תמיד טוב. תמיד זה טוב. אבל אני חייב להגיד לך שלפחות בעיריית ירושלים, ראש העיר גופליאנסקי לקח את העניין הזה ברצינות, ועזר לנו להרים תחרות יוצאת מן הכלל, ומספר רב של תחומים בשחמט, מספר רב של משתתפים. ואני חושב שככל שנביא את זה לקהל ולאנשים, רק לגעת ולראות,
יהיו לו יותר יותר שחמטאים. אני יכול להיות שאני עושה רב אליו, ואולי אני טועה ותתקן אותי, אבל כמעט אני רואה מעט נשים בתחום הזה, יותר גברים. נכון, למרות שיש לנו היום בחורה בשם מיכאל פרונסקי, שהיא, מרצלה פרונסקי, שהיא אלופת העולם לגילה, יש לנו כמה וכמה אלופי עולם לגיליהם, ואפילו יש לנו סגן אלוף עולם, בכלל, באופן מוחלט. בחור בשם גלפן, שמעת עליו על גלפן? סגן אלוף עולם. נכון? אבל זה הכל תלוי במה שלומדים. אם יחנכו אותך לשחק שחמט, אתה תהיה שחמטאי. תגיד, מיכאל, מה אומרים החברים שלך על התחביב שלך הזה? הם בסך הכל הם אוהבים? תן לי דוגמאות למה שאומר החבר, איך הוא המחבר הכי טוב שלך? אביעד. אביעד, מה אביעד אומר על זה? מתלהב. לימדת אותו? מה? לימדת אותו? מה? לשחק. הוא יודע, ידע. יופי, אז אתם משחקים אחד מול השני? כן. ומי מנצח בדרך כלל? אני. והוא לא כואב פה? לא. לא כואב, חברים טובים. ושאר הילדים מתעניינים במשחק כזה, או שמעניין אותם יותר מרגיל מחשב או טלוויזיה? מחשב, כן, כן. יותר מעניין אותם? ואתה אם ישימו לך את משחק המחשב ואת משחק השחמט, עדי? אני הרבה יותר ביחד. ושחק שחמט במחשב. תודה רבה. אז זה קורה מחר? זה קורה היום בערב, זה כבר מחשב, אבל פסטיבל באמת מיוחד, עם מאוד גדולים מאוד עסקים. מעולה, אז אין פה שם כן. זה תודה רבה גם לך, מיכל. הרבה בהצלחה. יד אחרי התוצאות יהיה כאן מני פייר ויובל קפטין שמתגייסים לטובת נוער בסיכון באירוע מיוחד וגם